על ישמעאל נאמר והוא יהיה פרא אדם. בלשון הקודש בעברית אומרים שולחן גדול, קודם כל שם העצם ואחר כך התואר, השולחן הוא גדול. בשפות אחרות אומרים קודם כל את הגדול ואחר כך את השולחן, קודם כל את התואר ואחר כך את שם העצם. אז מתברר שהיהדות טוענת שקודם שאתה פותח את הפה אתה צריך קודם כל להגדיר את הדברים, להגדיר את העצם, ואחרי שהגדרת את העצם אתה יכול להגדיר בלשון החסידות את ההתפשטות. השולחן גדול, אז ההתפשטות שלו זה אחרי שהגדרת את העצם שלו. אז אם כך, היה צריך להגיד והוא יהיה אדם פרא, ולא והוא יהיה פרא אדם. בעברית היה צריך להיות קודם כל האדם הוא אדם ואחר כך הוא פרא. אז כנראה שהסיבה שלא אומרים ככה זה מפני שהפרא אצל ישמעאל זה העצם שלו, זה לא התואר שלו, זה העצם. הוא לא אדם, האדם זה המשנה, המהות היא מהות של פרא. ואולי לכן שרה אמנו אומרת לאברהם, גרש את בן האמה הזאת ואת בנה, כי לא יירש בן האמה הזאת עם בני עם יצחק. מפני שהיא הבינה שלאדם כזה לא נותנים הזדמנות שנייה. הוא לא התנהג טוב. אברהם אמר, טוב, הוא יעשה תשובה. אברהם היה חסד, נתינה. אז הוא אמר, אני מוכן לסלוח לו ונתפשר איתו, נגיע איתו לאיזשהם הסכמים. שרה אמנו אומרת לו, לא. ואברהם אומר והקדוש ברוך הוא אומר לאברהם, כל אשר תאמר אליך שרה, שמע בקולה. היא אומרת לך לגרש את ישמעאל, אם הבן אדם הזה לא תוכל לעשות עסקים, העסק גמור, איתו העסק הוא גמור, מפני שמישהו קודם כל פרא ואחר כך הוא אדם, אתה לא יכול לתת לו לעשות, לשנות, להשתנות. זה משהו גנטי עמוק בתוכו, הפראיות זה משהו נורא נורא עצמי בו. אז זה חשוב לנו בימים האלה, בימי מלחמה, זה חשוב בכלל שאנחנו מדברים על 70 וכמה שנות עצמאות, שזה באמת שאלה איזה סוג עצמאות זאת, אבל לא נדכא את עצמנו יותר. אבל במהות זה נותן לנו להבין עם מי אנחנו רוצים לעשות עסק. הזדמנות שנייה, תלמדו בחיים שלכם, הזדמנות שנייה נותנים לבני אדם. הזדמנות שנייה לא נותנים לאדם שהוא פרא, ושהפרא הוא שם העצם שבו. וזו נקודה שהיא חשובה לנו גם כן בתוך עצמנו. כי בתוך כל אדם בפנימיותו יש את הישמעאל שבתוכו. הגוי אשר בקרבך, הישמעאל אשר בקרבך, הפרא אשר בתוכך, ואת הבחינה הזאת של הפרא צריך לסלק ולא לתת לה הזדמנות שנייה, היא לא שייכת להזדמנות שנייה. היום בעקבות פסח שני זה הזדמנות שנייה, ואנחנו רוצים להבין איך עושים הזדמנות שנייה ומאיפה זה התחיל כל הסיפור הזה של הזדמנות שנייה בגלוי, ומאיפה זה התחיל בסתר. אז בגלוי זה התחיל בזמן שבני ישראל היו במדבר, זה היה אחרי שהם עשו את הפסח, והיו אנשים שהיו טמאים והם לא יכלו להקריב את קורבן פסח שצריך להיות בטהרה, והם היו טמאים שלא באשמתם. ואז אמרו בני ישראל למשה רבינו, למה ניגרה? משה רבינו הביא את הבקשה שלהם לקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא אמר, אוקיי, כן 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 כן, צריך לעשות, יש פסח שני, יש הזדמנות להקריב את קורבן הפסח בזמן שהם יהיו טהורים פעם נוספת, הזדמנות שנייה. והשאלה הנשאלת, הרי אצל אלוקים הכל מתוכנן, אז איך יכול להיות שהוא תכנן שהוא ייתן את הפסח שני והוא לא נתן אותו עד שהם לא צעקו למה ניגרה? הרי לכאורה ידעת שזה מה שאתה הולך לעשות, זה מצווה שכתובה בה בספר התורה, זה דבר שמופיע בתרי"ג. 2000 שנה לפני שנברא העולם כבר הייתה התורה. אז אם התורה הייתה קודם, איך, למה אתה מצפה שהם יבקשו? אתה צריך לתת את זה מראש.
התשובה היא, האדם, הטבע של האדם זה עצלות, וזה הטבע הכי בסיסי והכי יסודי בנפשו, עצלות. משום שהאדם מורכב מאש רוח מים אפר, כשהיסוד הכי דומיננטי בתוכנו זה האפר. לכן כתוב, כי אפר אתה ואל אפר תשוב. אנחנו לא רק אפר, אנחנו גם אש, אנחנו גם רוח, אנחנו גם מים, אבל האפר זה הכי דומיננטי, אז קוראים לנו כי אפר אתה. והטבע של האפר, אומר רבי חיים ויטל, מוציא מתוך האדם את העצלות ואת העצבות שבתוכו, שהם גם כן דומיננטיים מאוד באדם. אין דבר כזה אדם שלא נלחם בעצלות שלו. אין אדם בעולם שהוא בן תמותה והוא מורכב בנשמה וגוף, שהוא לא צריך להילחם עד יום מותו בעצלות שלו. העצלות זה משהו שהוא מאוד מאוד קשה, ולכן כשהקדוש ברוך הוא רוצה לתת הזדמנות שנייה, ופה אני אומר יסוד מאוד חשוב בחיים, שהוא רוצה לתת לאדם הזדמנות שנייה, אדם שהוא עצלן ולא הספיק בהזדמנות הראשונה, כנראה שגם בהזדמנות השנייה הוא לא יספיק. אז לכן אל תיתן לו הזדמנות שנייה עד שהוא לא ביקש. וזו הסיבה שהקדוש ברוך הוא ימתין עד שהם יבקשו. עכשיו, הוא לא דרש מהם יותר מאשר בקשה, והסיבה לכך היא פני שברגע שהאדם מגלה אפילו מינימום של מינימום של רצון טוב, אלוקים פותח לו. ואנחנו לומדים את זה מדבר שהיה בזמנו של משה רבנו, שמשה רבנו פחד מאוג מלך הבשן. משה רבנו עשה דברים נוראים, הוא נלחם במעצמות, והוא הצליח והוא הוציא את העם ממצרים, ופתאום מאוג מלך הבשן הוא מפחד. והתורה אומרת שהוא לא פחד מהגובה שלו, כי משה רבינו הוא זה שגמר אותו אחר כך, במכת מקל שהוא נתן לו בקרסול, והוא גמר אותו, הוא הפיל אותו ואז הוא גמר אותו. אז ממה פחד משה רבינו? הוא פחד ממעשה אחד טוב שעשה אוג הרבה שנים לפני כן. אוג היה היה ענק, והוא חי המון שנים, הוא היה עוד בזמנו של אברהם אבינו, והוא זה שבא לספר לאברהם אבינו שלוט בן אחיו, אחיה של שרה, נשבע, היה נכנס לשבי. ואז אברהם יצא ונלחם עם ארבעת המלאכים האדירים וניצח אותם ופדה את לוט. אז בגלל של אוג עשה מעשה טוב, שהוא סיפר לאברהם על זה שנשבע בן אחיו, משה רבינו פחד. אז ממה הוא פחד? הוא פחד מהמעשה הטוב שהוא עשה, שיכול לעמוד לו לזכות. נשאלת השאלה, הרי המעשה הטוב שעשה אוג היה מעשה נגוע, היה מעשה עם נגיעות, מה שנקרא פניות אישיות. מה הייתה הפנייה שלו? הוא התאהב בשרה, ביופי שלה, והוא רצה אותה, אז הוא רצה לגרום שאברהם אבינו ימות, הוא לא רצה לפגוע בו ישירות, אז הוא אמר, אני אשלח אותו למלחמה עם ארבעת המלאכים האלה, ואז הוא ימות במלחמה, ואז אני אקח את שרה. אז כל הסיבה שהאוג הזה הלך וסיפר לאברהם שבן אחיו נשבע, הייתה רק בשביל האגו שלו, תאווה האישית שלו. ואף על פי כן משה רבינו, שבעיני רוחו הוא היה בעל רוח הקודש, הוא ידע הכל, ואף על פי כן הוא פחד מאוג. ללמדנו מסר ענקי, שאנחנו צריכים להבין שכשבן אדם עשה מעשה טוב, אפילו שמאחורי המעשה הטוב יש מלא פניות אישיות ומלא אגו, אבל זה שווה משהו עד כדי כך שאדם ענק כמו משה רבינו יכול לרעוד מפניו. זאת אומרת שנבין את החשיבות של כל מעשה טוב קטן שאנחנו עושים. ואני חוזר חזרה לנושא הזה של פסח שני, שבן אדם מראה אפילו נכונות הכי קטנה, אבא אני רוצה הזדמנות שנייה, אפילו שבהזדמנות הראשונה לא הייתי בסדר, במקרה הזה הם היו כן בסדר, אבל אפילו הם לא היית בסדר, אבל אתה מבקש הזדמנות שנייה, אלוקים פותח לך, אלוקים פותח לך, מפני שהוא באמת מאוד חשוב לו כל תנועה חיובית של בן אנוש שהוא מביע אותה כאן על הגלובוס, שיש פה יצר רע ויש פה הפרעות, ואף על פי כן אתה מראה איזושהי נכונות, זה פשוט מקסים את אלוקים. בגלל שזה מקסים אותו, הוא נותן את הכל לבן אדם. עכשיו אנחנו מתקדמים צעד ואנחנו אומרים, רגע, כל הפסח שני הזה באיזה חודש הוא חל? זה לא בחודש ניסן, זה בחודש אייר. חודש אייר זה החודש של ספירת העומר, זה החודש של הכנה למתן תורה, זה החודש שמזלו שור. יש קשר בין המזל הזה, שור, לבין הפסח שני שיש בו.
החג הזה של פסח שני שקיים בו. משום שהמזל שור, אחד התכונות הכי מוכרות, מפורסמות, דומיננטיות שלו, זה העקשנות. מקווה שהעקשנות רק לטובה, אבל עקשנות. כשבן אדם נמצא במצב של עקשנות, אז בעיניים שלנו זה נתפס שזה בן אדם מלא אגו, מלא יצריות, מלא בלשון של החסידות בהרגשת עצמו. אני רוצה כך ולא תזיזו אותי. אבל משום מה, משום מה, הקדוש ברוך הוא מאוד מאוד מתחשב בתחושה הנפשית הזאת. ואני יכול להוכיח לכם את זה בלי שתהיו במזל שור, כי ברגע שאתם עומדים על העיקרון שלכם כמו שור, כמו עקשן חזק, משום מה בסוף אתם מצליחים. או בלשונו של הגאון מווילנה, העקשן ינצח. או אם אני לוקח את זה אפילו למידת הביטחון, ביטחון בקדוש ברוך הוא, יכול מאוד להיות שאני לא בסדר, ושחטאתי ושאביתי ושפשעתי, אבל אם אני בטוח שאני אצליח, אני אצליח. זה מאוד מעניין. הקדוש ברוך הוא הבטיח שבתוך אושיות הבריאה, בתוך המפתחות הפנימיים, איך הדברים זזים, אלה שנופלים זה אלה שלא מאמינים שהם יצליחו. אלה שמאמינים שיצליחו, לא רק מאמינים, בטוחים שהם יצליחו, הם יצליחו. כשאלוקים רוצה להעניש בן אדם, אומר הבעל שם טוב, הוא לוקח לו את מידת הביטחון, שלא יהיה לו ביטחון. אבל אם יש בן אדם חוץ מכבודכם גס רוח, בהמה גסה, כמו שור גשמי, שמשום מה, כן, אני, כן, אבל הוא לא עושה את זה בצחוק, אלא באמת, זה פשוט הולך לו. זה פשוט מתקדם לו. למה? משום שהקדוש ברוך הוא זה שמטמיע את הרצון החזק הזה באדם, את העקשנות הזאת באדם, הוא זה שנותן לו אותה, ולכן כשאתה מצליח לעבוד עם הנקודה הזאת, אתה מתקדם. לכן, כשאני מדבר איתכם, על אופציה שנייה. למי ניתן אופציה שנייה? לעקשן. לאדם שעומד חזק, ולכן לא לחינם, פסח שני נמצא בחודש הזה. הזדמנות שנייה במזל שור דווקא, מפני שהיא נותנת לאדם, אמרתי ונעשה רצוני, אני הולך על זה עד הסוף. וכאן נקודה הרבה יותר עמוקה. אלה תולדות נוח. נוח איש צדיק היה בדורותיו. נוח פעמיים. אומר המדרש, כל אלה שבתנך כפול השם שלהם פעמיים נוח, זה להגיד שזה היה נייחה לאילה ונייחה לטטה. זאת אומרת, היה להם נוח, היה להם טוב, היה להם מזל טוב, גם למעלה וגם למטה. אבל מה הסיבה? המדרש לא מפרט. מה תמון בתוך המדרש? מה עמד מאחורי כל זה? מאוד מעניין. מרתק לגמרי. נוח, אלה תולדות נוח. נוח. אתם יודעים מי הוליד את נוח? לא אבא, לא אמא, אלא נוח בעצמו. יש פה איזשהו מסר. ברור שבאנו מאבא ומאמא. אבל אם האדם רוצה להוליד את עצמו, לגלות את הסוד של עצמו, את הסוד של החיים שלו, הוא צריך לדעת שיש משהו שהוא צריך לפתח. לא מאין באתי, ולא מאיזה עדה, ומאיזה הורים, ומאיזה משפחה. מה אתה? אני נוח. נוח. אני נוח שהוליד את נוח. וככה כל אדם, יהודה שהוליד את יהודה, שמעון שהוליד את שמעון, וכן הלאה, כל אדם צריך להוליד את עצמו, לגלות את עצמו. איך אתה עושה את זה? אתה עקשן. יש לך איזה שהם נקודות שאתה מאמין שקיימות בך, ואתה הולך עליהם, אתה הולך עליהם עד הסוף. בשביל זה האדם יכול להתקדם. בשביל הנקודה הזאת, בשביל העקשנות הזאת, זה הסוד של פסח שני. פסח שני מתגלה, הזדמנות שנייה בחיים מתגלית לעקשני. כן, זה הבסיס. אבל החודש הזה זה לא רק חודש של עקשנות, זה חודש של הכנה למתן תורה. והתורה יש בה גם כן את הבסיס הזה, את האלמנט הזה, שהוא נמצא בחלק הסוד שבתורה. חג השבועות זה החג היחיד שיש לו המשך שנקרא ימי תשלומים,
אחרי שהחג נגמר. יש עוד 5 ימים, עד י' ב' בחודש, מו' בחודש עד י' ב' בחודש, כולל י' ב', שעדיין אפשר היה בבית המקדש להשלים קורבנות שלא הספיקו לעשות בתוך החג, וזה היה נחשב כאילו עשינו אותם בתוך החג, מה שלא קיים בשום חג שהוא רק כאן. וכאן באו בעלי הסוד, וטענו, הם שאלו, כאילו, למה לחג הזה יש אקסטרה, שאין בחגים אחרים, ימי חול שהם ימי תשלומין? אומרים, הסיבה במילה אחת זו התורה, מפני שהתורה הזאת שניתנה בחג השבועות, היא הגודל שלה הוא פנטסטי, אין לה סוף. היא גדולה, היא ארוכה מני ארץ, היא רחבה מני ים. אין מצב שהאדם באמת יכיל את כולה, ואפילו אם הוא יתחיל ללמוד ביום שנולד, עד יום מותו, הוא לא יקיף אותה, הוא צריך לאיזושהי עזרה לא רציונלית כדי להגיע אליה. ובפרט יש אנשים שעשו בחיים שלהם עוד דברים, הם לא למדו תורה מיום שהם נולדו. ופה בא הקדוש ברוך הוא ואמר, שאני מתחייב שמי שיתחיל ללמוד את התורה, אני אהיה בסעדו, אני אהיה בעזרו, אני אעזור לו להגיע להישגים, גם אם הוא יתחיל ללמוד בגיל 40 כמו רבי עקיבא, וגם יותר מאוחר מזה. זאת אומרת, לתורה יש איזשהו משהו בדי-אן-אי שלה שהוא נקרא הזדמנות שנייה. גם מי שלא עשה שנה שעברה, אבל השנה הוא יתחיל, הוא יספיק גם את השנה שעברה. אלוקים אומר, אני מכניס בגן. לכן חודש אייר, שזה החודש של פסח שני, של הזדמנות שנייה, הוא החודש של הכנה למתן תורה. יש הכנה, ברגע שאתה עושה השתדלות, אני אתן לך. אבל מה צריך להיות בגנים שלך בהשתדלות, כדי שאתה תכפיל את ימיך ותכפיל את הספקים שלך, התורניים, היהודיים? בשביל זה אתה צריך להיות יהודי, אתה צריך להיות אחד מבני ישראל. ישראל זה יעקב אבינו, ועל יעקב אבינו כתוב הפסוק, וירא יעקב מאוד וייצר לו. אתם יודעים מי מפחד בחיים שלו? טיפש לא מפחד. שיקור על הכביש לא מפחד. מי מפחד? אלה שנמצאים סביבו, הנורמלים שלו שאתו. האדם שהוא בחינת יעקב, וירא יעקב ויצר לו, אדם שהוא שלם כמו יעקב, שמיטתו שלמה, אדם שספירתו, ספירת התפארת, יופי, שלמות, יש בו גם את החסד של אברהם, יש לו גם את הגבורה של יצחק, משום מה הוא מפחד. כי מי מפחד? מי שמבין מה עומד לפניו. מי שלא מבין מה עומד לפניו, לא מפחד. ולכן דווקא היו אומרים בבדיחותא שעניים, אנשים שאין להם כסף והם לובים את הכסף שיש להם, והם צריכים עכשיו לנסוע במחלקה, במטוס, אז הם קונים כרטיס למחלקה הראשונה. לאיפה שם? למה? הם אומרים, הכסף בלאו הכי לא שלכם, לא שלהם. אז מה אכפת להם על חשבון ההלוואה לקחת? האדם שהוא לא עני, האדם שהוא עשיר, זה אדם שהוא מאסס, שהוא חושב, חושב פעמיים. האדם שאין לו כלום, הפוסטקייט, הריקניות הזאת, היא נותנת לו סוג של ביטחון ריקני, כאילו אין לו שום בעיה ושהוא יכול להתקדם לאן שהוא רוצה. אז אני חוזר חזרה לתורה. כדי שאתה תצליח באמת, שתהיה לך הזדמנות שנייה בלימוד התורה, ואתה תקבל הכפלת זמן והכפלת ספקים וכל זה, אבל זה בתנאי שיש לך פחד. אתה מפחד להפסיד את החיים, אתה מפחד להפסיד את היום, אתה מפחד להפסיד את ההזדמנות. חייב להיות לך את האלמנט הזה. עכשיו אני חייב אבל להיות אתכם כנה ולומר שהמושג הזדמנות שנייה ביסוד היהודי שלו, אולי הוא בא לידי ביטוי בחודש אייר ובהכנה למתן תורה ובפסח שני, אבל הוא לא קיים רק שמה, הוא קיים כבר בתחילת השנה גם כן. אנחנו מתחילים את השנה היהודית שלנו בשני ימי ראש השנה. למה שניים? יש הרבה תשובות, אבל אחת התשובות, היום הראשון של ראש השנה דנים אותנו על מה שעשינו בפועל. ביום השני של ראש השנה דנים אותנו על מה שהיינו רוצים לעשות. זאת אומרת, בודקים
למי היינו רוצים להתחבר, למה היינו רוצים להתחבר כדי להספיק, כדי לעשות. נותנים לנו הזדמנות שנייה. בפעם הראשונה אומרים, רגע, אבל מה עשיתם כל השנה? נו, באמת. בודקים אותך לפי התוצאות. ובפעם השנייה, ביום השני, אבל מה היו הרצונות והשאיפות שלך? איפה הם היו? למה נדבקת? במה חפצת? זה נותן לנו להבין שכבר בתחילת שנה הקדוש ברוך הוא נתן את האופציה של הזדמנות שנייה. אבל ההזדמנות שנייה הזו, הייתי מחלק אותה לשני אישים בתנך. אחד זה היה אברהם אבינו, והשני קצת פחות מוכר, אבל יש לו ספר שלם בתנך, ספר איוב, ספר ארוך וקשה. ואיוב ואברהם, שניהם היו אנשים טובים שגמלו חסדים עם אנשים. אומר אבות דרבי נתן, בכל זאת היה ביניהם הבדל. אברהם נתן יותר ממה שיש לו. אדם שנותן לשלושה אנשים שנדמים לו כערבים, הם היו באמת מלאכים, אבל הם נדמים לו כערבים, הוא שוחט להם ונותן להם שלוש לשונות בחרדל במדבר, אני לא חושב שזה בדיוק מה שהיה חסר להם במדבר. הוא חיפש לתת להם יותר ממה שהם צריכים. איוב לעומתו מסופר שהוא נתן תמיד רק מה שצריך, לא יותר. פה באה התורה ומנתחת את האישיות על להפליא. כאילו, מה ההבדל בין האישיות של אברהם שנתן יותר לבין האישיות של איוב שנתן רק מה שצריך? אז אומרים ככה, איוב נתן כי הוא רצה לתת. היה לו לב טוב, הוא רצה לתת. והוא נתן בהתאם למה שיש לו. יש לי 100, אני אתן 100. אין לי 100, אני לא אתן. אברהם אבינו ראה את האובייקט באדם שעומד לפניו, הוא ראה שהמקבל נותן לו. לא אני נותן למקבל. ולכן, אם אני נותן למקבל, אני אתן בהתאם למה שיש לי. אבל אם המקבל נותן לי, כמו שחזל אומרים את זה, יותר ממה שבעל הבית עושה עם העני, העני עושה עם בעל הבית, אם זה כאילו המצב שלך, אם זה כאילו התנועה שלך, אז אתה תיתן לו יותר ממה שיש לך, אתה תשקיע יותר. אז אני חוזר חזרה לשני הימים של ראש השנה. ביום הראשון של ראש השנה דנים אותנו על מה שאנחנו. מה יש לכם? מה עשיתם? זה בחינת איוב. ביום השני, מתי ומה חשבתם על מישהו אחר, על משהו אחר שאיתו אתם רוצים להתחבר, איתו אתם רוצים לעשות, בו אתם רוצים להתקדם, דנים אתכם על זה, וזה עמוק יותר, זה פנימי יותר. אבל הבטחתי שזה ראש השנה, זה תחילת השנה, אבל זה לא רק ראש השנה, זה גם הסיום של חודש תשרי. וזה הרבי מגלה לנו. סיום של חודש תשרי מסתיים בשבת שהיא נקראת שבת בראשית, והשבת הזאת יש מנהג חסידי עתיק שבתפילות של אותה שבת שרים את הניגונים של כל הימים הנוראים, עושים שם חלק מהסליחות, עושים שם חלק מתפילות של ראש השנה, חלק מיום כיפור, חלק מהמנגינות של חג הסוכות וחלק משמחת תורה. מערבבים את הניגונים של כל השנה כולה. ואומרים ששבת בראשית זה השבת של אותם האנשים שהם מאוד מאוד עצלנים, והם זלזלו בסליחות, הם זלזלו בראש השנה, הם זלזלו ביום הכיפורים, זלזלו בחג הסוכות, זלזלו בשמחת תורה, ואז אומרים להם, אוקיי, שבת בראשית, בואו תשלימו את כל מה שהפסדתם כל החודש, שבת אחת ניתן לכם את האופציה של כל המנגינות ושל כל ההערות הרוחניות. וכאן אנחנו רואים שוב את האלמנט של פסח שני, של הזדמנות שנייה, כפי שהוא מופיע לא רק בתחילת השנה, בראש השנה, אלא בסוף חודש תשרי, בשבת בראשית, עוד פעם הקדוש ברוך הוא נותן את האופציה השנייה לאותם אנשים עצלנים שבועטים בכל הזדמנות שנותנים להם. הזדמנות ראשונה, הזדמנות שנייה, הזדמנות שלישית, הזדמנות רביעית וחמישית, ובסופו של דבר נותנים להם גם את ההזדמנות השישית, שבת בראשית. מדוע זה ככה? מה
יותר נכון השאלה היא, מה מייצר לי אנשים שבועטים? מה מייצר לי אנשים שמחכים עד שבת בראשית? מה גורם, איך הם נוצרים אנשים? זה אנשים נהלכים. איך זה קורה? זה שאלוקים הוא רחמן וחסדן והוא נותן להם הזדמנות שנייה, הבנתי. אבל איך הם נוצרו? איך הם נולדו? אז זה מאוד מעניין. הם נוצרו כתוצאה מזה שיש יצר הרע. והיצר הרע הוא מאוד מאוד דומה למה שעושה האלוקים. בתורה כתוב על הקדוש ברוך הוא, הוא אמר, הקדוש ברוך הוא אמר, ויהי. אז המדרש אומר משפט מפתיע, הוא אמר ויהי, זה יצר הרע. וואו, כשהיצר הרע אומר משהו, איך אומרים? חבל לנו על הזמן, הוא שם לנו זה, אנחנו לא יכולים עליו. הוא אמר ויהי. מה הדמיון בין אלוקים ליצר הרע? איך אפשר לדמות ביניהם? אומרת התורה, יש דמיון. אלוקים עושה יש מאין, וגם יצר הרע עושה יש מאין. הוא נותן לבן אדם איזשהו דמיון בראש שלו, דמיון, והאדם רודף אחרי הדמיון הזה ומממש אותו. אז הוא דומה לקדוש ברוך הוא. אז איפה הבלוף של היצר הרע? פה אנחנו צריכים להבין שיצר זה מלשון יוצר, זה מלשון יצירה, הוא מקדם את האדם בלבד ובתנאי שהאדם יתעורר מהדמיון היצרי, לא לכל מיני דמיונות של אפס, דמיונות בוסר, דמיונות לא אמיתיים, אלא אך ורק לדמיונות אמיתיים. היצר יכול להרוס עם הדמיון שלו. לכן הרבה מדברים על תיקון כוח המדמה, שאדם צריך לתקן את הדמיון שלו. מאיפה באים האנשים שבעטו פעם ראשונה במי שגמל איתם חסד, פעם שנייה מי שגמל? תגידו לי, למה רוב הילדים מתחילים להעריך את ההורים שלהם אחרי שההורים שלהם כבר בגן עדן? למה? התשובה היא מפני שיש יצר הרע שמנפח להם את הדמיון, שאבא זה בגלל האגו שלו ואמא זה בגלל האגו שלה, וזה לא אמת ולא פה ולא שם, ומתחילים לחשוב שהם צדיקים רק אחרי שהם מתו, לצערנו. רק אחרי שהם חסרים, פתאום מרגישים שהם היו שווים משהו. והעולם שלנו מלא באנשים שבועטים, ומלא באנשים שמחכים לשבת בראשית, כי הם בעטו בכל הזדמנות שהיא, ועדיין אלוקים ברחמה ובחסדה נותן להם עוד הזדמנות. אז בואו לא נהיה פסיכים, ונתפוס את ההזדמנות כבר עכשיו. וגם בחיים העכשוויים שלנו היא קיימת, זה לא רק פעם, זה לא רק בשבת בראשית, זה לא רק בימים ההם, אלא גם בזמן הזה. איך הרבי אמר את זה, וזו דוגמה שתיתן לנו קצת להמחיש, איך זה קורה, ההזדמנות השנייה, איך היא קורית בימים שלנו. הרבי דיבר פעם על מלחמת שלום הגליל. והוא אמר שאפשר היה לסיים את הפעולה במלחמת שלום הגליל בעשרה ימים. אבל לא עשו את זה בגלל כל מיני יפי נפש שפחדו ממה יאמרו הבריות וממה ייראה ואיך ייראה וכולי, אנחנו כבר מכירים את זה. ואז מה שעשה הקדוש ברוך הוא, עשה איתם חסד ונתן הזדמנות שנייה, שהצד השני הפר חוזה, וברגע שהוא הפר חוזה, הוא בעצם אמר, הוא אמר שהוא רוצה הזדמנות שנייה, כאילו, סגרתי את עצמי במשהו ואני לא רוצה את מה שסגרתי, אני רוצה הזדמנות שנייה, אני רוצה משהו אחר. וזה נתן לעם היהודי הזדמנות שנייה. וכאן אני עוצר, ואני אומר שבעצם המודל הזה שהרבי סיפר על מלחמת שלום הגליל, זה בעצם מודל שמלמד את כולנו שהרבה פעמים אנחנו לא עושים דברים בגלל פחד. למה לא עשיתם? למה לא התקדמתם? למה ישבתם בהשקט ובשלווה ולא פעלתם את מה שאתם יכולים לפעול? כי פחדנו. פחדנו. הקדוש ברוך הוא מתברר שמתחשב בפחד. כן, הוא מתחשב בפחד. הוא מתחשב באנשים פחדנים. הוא אומר, בסדר, אם זה בגלל פחד, אני שמתי באדם את הפחד. אני עשיתי שהבן אדם יהיה לו פחדים. אני מוכר לך, אבל אני נותן לך עוד הזדמנות. נותן לך עוד פעם. ולכן תמיד האדם צריך לדעת שהסיבה שהוא לא מתקדם בחיים זה בגלל פחד. והסיבה שהוא טועה זה בגלל פחד. אבל מצד שני, הפחד הרבה פעמים יביא אותו. למה בן אדם מפחד?
למה כשבא לפניך איזו הזדמנות טובה, אתה מפחד, אתה משקשק? כי בראש שלך הייתה איזושהי תמונה, איך הדברים צריכים להיראות, ועכשיו אלוקים בחר שזה ייראה אחרת, עוד יותר טוב ממה שאתה רצית. אבל מכיוון שאצלך היה הדמיון, אתה כבר לא מוכן להכיל אותו, אתה לא מוכן לקבל אותו. היה לנו הבן הגדול של יעקב, קראו אותו ראובן, הוא היה בכור, הוא היה צריך כאילו לקבל את הכל. אז יעקב אומר לו, בכורי אתה וכולו וכולו, ובפועל הוא לא נותן לו לא מלכות ולא כהונה ולא כלום. הוא יכול לצאת מתוסכל משם, ראובן יכול לצאת מתוסכל, אבל המפרשים אומרים לא. יעקב אבינו, בלא הזה שהוא אמר לו, אתה לא תהיה הבכור החשוב, הוא בעצם נתן לו מתנה מאוד גדולה, הוא רצה לגלות לו סוד, ה-DNA שלך יהיה מוצלח כל זמן שאתה לא יושב על הכיסא של החשובים. אתה המזל שלך, שאם אתה תהיה עדין ותהיה שקט ותהיה צנוע, תצליח. יש אנשים שמצליחים כשהם יושבים למעלה, ויש אנשים שמצליחים כשהם לא יושבים למעלה. האדם צריך להבין שהפחד שלו מזה שהתסריט הראשוני שלו לא יתקיים. הנה ראובן, אני הבכור, אני המלך, אני צריך להיות הראש וראשון לאחים. אבל לא, אתה לא. אז באים ואומרים לך, אתה לא תיכנע לזה, משום שפה נמצא המזל שלך, פה תהיה ההצלחה שלך. אתה לא צריך להיבהל, אתה לא צריך לחפש משהו אחר. אל תתקע במחשבה הראשונה שלך. פחד, זה מילת המפתח. כשאנחנו רוצים לדעת איך אנחנו מגיעים להזדמנות שנייה, ההזדמנות שנייה מחכה לכם מאחורי הדלת כבר עכשיו. אבל אתם צריכים בשביל זה לא לפחד. למה? משום שהפחד אומר לכם, זה לא התסריט שאני בניתי. אבל תדעו שהתסריט האמיתי הוא דווקא זה שלא בניתם אותו. אז עד כאן דיברתי על דברים בסיסיים. אני רוצה להראות שהנושא הזה של הזדמנות שנייה זה דבר שהולך איתנו מערש הבריאה. זה לא התחיל במדבר כשהם חיפשו הזדמנות לפסח שני פעם נוספת. זה היה הרבה הרבה לפני. מתו שלח, ספר בראשית, פרשת בראשית. הקדוש ברוך הוא מעכב את המבול שהיה בפרשת נוח, הוא מעכב את המבול בעוד 7 ימים. מדוע? משום שמתושלח מת. אז יש לו 7 ימים שמחכים. מה זה המסר הזה? מה קרה פה? אתם יודעים, מתושלח היה צדיק. העם כולו, שהיו חוטאים פושעים, אנשי דור המבול, הם כל הזמן אמרו לעצמם דבר מאוד מעניין. הם אמרו, אם מתושלח חי בינינו והוא צדיק, סימן שאנחנו לא כאלה גרועים. זה היה בשבילהם אות ומופת. אמר הקדוש ברוך הוא, הם לא יעשו תשובה כל זמן שהאיש הזה חי. אז הוא הרג אותו. ברגע שמתושלח מת, הם היו צריכים לעשות חשבון נפש, מת הצדיק הזה, זאת אומרת שאנחנו לא בסדר. אבל אז הם לא אמרו ככה. איך האנשים אומרים, זקן מתושלח? ככה אומרים, זקן מתושלח. מתושלח לא היה כזה זקן, אבל ככה האנשים אומרים, זקן מתושלח. למה? מכיוון שזה בדיוק מה שאנשי דור המבול אמרו. לפני שהוא מת הם אמרו, איזה צדיק, שימן שאנחנו בסדר, אחרת הוא לא היה חי בדור שלנו. אחרי שהוא מת הם אמרו, הוא היה זקן. אנחנו לא אשמים, הוא היה זקן, לכן הוא מת. אמר הקדוש ברוך הוא, אני מחכה 7 ימים למבול, בכוונה, כדי שהם יעשו חשבון נפש. אחרי הפטירה של האדם הזה, הוא נותן להם עוד הזדמנות נוספת. הזדמנות נוספת. הזכרתי קודם את זה שלישמעאל הוא לא נתן הזדמנות נוספת, הוא אמר גרש את בן העמה הזאת. ושימו לב לשמות הדומים שבן יצחק אבינו, שנולד מברכותיו, שכל העולם צחק, איך אישה מבוגרת, מולידה ילד, לבין ישמעאל שהוא מצחק בלשון התנ"ך. יצחק ומצחק. מה היה ההבדל ביניהם? יצחק זה ביטול להשם. אני צוחק, וואו, אלוקים, איזה נס עשית, משהו לא סביר. וישמעאל מצחק על הכללים של אלוקים, על העבודה זרה, על הגילוי עריות, אל תגיד לי מה לעשות, אני אעשה מה בא לי, מצחק. כדי לחזור בתשובה, ולישמעאל אין הזדמנות שנייה, ולבניו של יצחק יש הזדמנות שנייה. מפני שכשאתה רוצה שתהיה לך הזדמנות שנייה, אל תצחק על הכללים של אלוקים. אל תצחק על הבריאות של אלוקים. אל תצחק על העולם של אלוקים.
ובנקודה הזאת אנחנו הישראלים צריכים לעשות הרבה תשובה. מי זה העם שמסוגל לצחוק על עצמו בבוז כל כך? מי זה העם שכל כך יכול להגיד איך, איזה עולם על הפנים, הכל דפוק, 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 מדברים בסגנון כזה? למה אתם מוחקים כל כך? אתם בזים לדבר שברא הקדוש ברוך הוא. אתם בזים לעולם שאוהב הקדוש ברוך הוא. אתם בזים לעולם שהקדוש ברוך הוא משקיע בו. לא לבוס. צריכים ללמוד את הנקודה הבסיסית הזאת שהקדוש ברוך הוא נותן הזדמנות שנייה למי שצוחק על היצר הרע, ולא למי שמצחק על עולמו של הקדוש ברוך הוא. מי שמצחק לא מקבל את ההזדמנות השנייה, ואנחנו צריכים להיות אמנם אנשים שמחים, אבל לא אנשים שעוסקים בדיחות, זלזול, בוז. זה לא מקדם, לא אותנו ולא את אף אחד אחר, ואני מתקדם הלאה. אנחנו מוצאים את ההזדמנות השנייה גם בסדום, סדום והמורה, כן. הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם אבינו, ויאמר השם, זעקת סדום והמורה כי רבה, וחטאתם כי כבדה מאוד. ארדנה ואראה, הכצעקתה הבאה אליי עשו קלה, ואם לא אדע. הפסוק הזה מעורר בכולנו תמיהה. אלוקים לא יודע מה קורה בסדום. הוא לא יודע, הוא צריך לרדת, ארדה נא ואראה, אם לא תרד, לא תדע. אתה לא אלוקים? אתה לא יודע כל מה שקורה בעולם שלך עד פרטי פרטים? אתה צריך לרדת כדי לדעת את זה? אומרת החסידות דבר מדהים. זה מבוסס על תורה של הבעל שם טוב. בעל שם טוב אומר, שנר השם נשמת אדם, נר בימים ההם לא היה נר פרפים עם פתילה, זה היה כלי שהיה לו מקום יציאה של פתילה, מקום כניסה של שמן ואש. הנר, הכלי הזה היה מטיל צל. נר השם, אומר הבעל שם טוב, דומה לנשמת האדם. אנחנו כולנו נרות, כולנו. לכולנו יש את החלק המאיר בנשמה שלנו, ולכולנו יש את החלק שמטיל צל. והצל הוא יחסי לאור שלנו. כאשר אנחנו עומדים בארבע עמות של בן אדם, הוא מפיל עלינו מהמחשבות שלו. קוראים לזה היום אנרגיה. הוא משפיע עלינו. אם הוא בן אדם טוב, הוא משפיע עלינו טוב. אם הוא בן אדם רע, הוא משפיע עלינו רע. הרבי אומר עוד יותר מזה. תעמוד ליד הבן אדם הטוב, הוא יפיל עליך צל של טוב, אתה תהפוך להיות טוב. תעמוד ליד בן אדם רע, הוא יפיל עליך צל רע, אתה תהפוך להיות רע. ואתם יכולים לבחון את זה, כי יש אנשים שתמיד שאתם נמצאים לידם, אתם מרגישים לא טוב. נופלים לכם מחשבות של נקמות, מחשבות של שנאה, של קנאה, של תחרות. מחשבות תפויה, מחשבות איכס בערבון מוגבל. זה הוא מייצר. זה מפיל עליכם צל. יש אנשים שכשאתם עומדים בארבע עמות שלהם, כל הזמן אתם מרגישים מין תחושה של... וואו, לאן אפשר להגיע, ואיפה אני, ולאן אני, מה אני עושה עם עצמי, מין זריקת מרץ כזאת. זה הצל, אומר הבעל שם טוב, שהוא מפיל עליך. הרבי אומר את זה עוד יותר, הרבי אומר, שאם אתה לא יודע איזשהו דבר, ואתה עמוד בארבע עמות של בן אדם שיודע, ותלמד את אותו דבר, תהיה לך סייעתא שאתה תבין את אותו דבר, כי אתה נמצא בארבע עמות של מישהו שיודע את זה, עד כדי כך. זה לא רק באטמוספירה רגשית, זה גם באטמוספירה שכלית, זה משהו נורא נורא עמוק. והקדוש ברוך הוא, אני חוזר חזרה, אומר לאברהם אבינו, אתה יודע מה? אני רוצה לדעת האם הרשעים האלה, הסדומים האלה, הם איבדו כל סיכוי. אני רוצה לדעת האם אין להם שום תקווה ואחרית. איך אני אדע את זה? אני אדע את זה. אני שולח להם מלאכים צדיקים. איך הקדוש ברוך הוא ירד? הוא ירד באמצעות השליחים שלו. מלאכים צדיקים יעמדו לידם. ואני אראה.
האם הסדומים יקבלו מהארבע עמות של המלאכים האלה? האם הם יקבלו מהם השראה? האם הם יקבלו מהם איזושהי תנועה שהם רוצים להשתנות? מי שיש לו פוטנציאל טוב, הצל של האדם הטוב ישפיע עליו טוב. מי שיש לו פוטנציאל רע, לא יעזור לו שום דבר. אני רוצה לתקן אותם, אני רוצה לשנות אותם, לכן אני אתן להם את הצל הזה. ואני חוזר חזרה, למי נותן הקדוש ברוך הוא הזדמנות שנייה? יעשה למחכה לו. מי שיש לו פנימיות, מי שיש לו טוב, רק שהוא מחוסה וצריך לגלות אותו, הזדמנות שנייה. אבל מישהו רע מעללים, רע שאין לו, אין לו מתחת שום כיסוי של טוב, אין מה לעשות עם אחד כזה. ושימו לב טוב, יעקב זה הסמל של הטוב, עשיו זה היה הסמל של הרע. ויעקב מקבל בקשה מעשיו על איתני נע מן האדום האדום הזה. הצבע האדום ביהדות זה צבע של שור, חיצוניות, פריצות, משיכת תשומת לב. זה הצבע האדום. עשיו פה בעולם הזה מכיר רק אדום. על איתי נינה מן האדום האדום הזה. אבל כשיעקב נותן לו לאכול, כתוב שהוא נותן לו לאכול משהו אחר ממה שהוא ביקש. יעקב נותן לעשיו לחם ונזיד עדשים. העדשים הם אדומות, אבל הלחם הוא לבן. הלחם הוא הסמל של החסד. אז יעקב בא והוא רוצה בעצם להחדיר לעשיו, אולי תסתכל על העולם בצורה קצת יותר רצינית, קצת יותר פנימית. אולי מספיק עם האדום האדום הזה, שרק אותו אתה רוצה, רק בו אתה חפץ, רק חיצוניות, רק שטחיות, כמו הסדומים האלה, שמה שמעניין אותם רק חיצוניות, ושאתה עומד בדלת אמות שלהם, אתה לא מצליח להשפיע עליהם לטובה, כזה היה עשיו. אז יעקב מנסה לתת לו את הצבע הלבן של הלחם. בוא נראה אותך, אולי זה משפיע עליך. לכן, הכהן הגדול ביום הכיפורים היה לובש בגדי לבן. בגדי לבן זה להביא את האנשים, להביא את האנושות לתודעה שלא רק החיצוניות היא הקובעת. לוט, עשיו, סליחה, היה סמל של אדם חיצוני כולו, לכן הוא נפל והידרדר עד תאום תחתית. יעקב ניסה להציל אותו. חזרה בתשובה של בן אדם זה שהוא מסוגל להסתכל על הצד הלבן של החיים, על, על, על המצב הנסתר, על הצד הפחות בולט, ולא רק על הצדים הבולטים והברורים. אז אני ממשיך הלאה. הזדמנות שנייה הייתה לסדום, הם לא ממשו אותה. הם לא ממשו אותה כי הם היו חיצוניים, כי הם היו כמו אדום שהולכים רק אחרי החיצוניות. אבל הקדוש ברוך הוא נתן הלאה הזדמנות נוספת, ואנחנו רואים את זה גם בברכה שיעקב אבינו מברך בפרשת ויחי את יהודה הבן שלו. הוא מברך אותו, שמע השם כל יהודה ואל עמו תביאנו. תשמע את יהודה ואל עמו תביאנו. מה פירוש? יהודה זה המנהיג. התפקיד של המנהיג זה לעורר את העם, זה לקדם את העם. לכל מנהיג יש אנשים שמפריעים לו לקדם את העם. אז אני מתפלל, אומר יעקב, שתיתן ליהודה את הכוחות להתקדם על החרף כל המונעים והמעכבים שיש לו. מוריי ורבותיי, אנחנו כולנו יהודים. כולנו מנהיגים ברמה כזאת או ברמה אחרת, ולכולנו יש איזשהו טוב מסוים שאנחנו אמורים להביא, לגלות, להחצין בעולם. ולכולנו יש איזשהו יצר הרע שיושב על מפתחי העיניים שלנו ועל מפתחי הלב שלנו ועל מפתחי הפה והמוח, ודואג שאנחנו לא נצליח. זה היצר הרע והאלה שמנסים לעזור לו. אז שמע השם כל יהודה, כל יהודי שרוצה לעשות את העבודה שלו, שרוצה לעשות את התיקון שלו, ואל עמו תביאנו, תעזור לו לשווק את הטוב הזה אל עמו, אל העם שלו, להוציא מן האלם, אל הגילוי. תן לו הזדמנות שנייה, אם הוא לא הצליח בהזדמנות הראשונה, תן לו לאכולת שהוא יוכל לעלות ולהתקדם.
נותן לו יכולת לזהות את מה הוא צריך לתקן. וזה מה שבעל שם טוב מגלה לנו בתורתו ומפורסמת, שהזולת הוא ראי. אתה מסתכל על הזולת ואתה לומד על עצמך. מי היה זולת ראי הראשון בבריאה, אומרת הגמרא במסכת סנהדרין בדף קופחת? זה היה העורב. העורב, כשנוח רצה להוציא אותו מן התיבה, אז העורב אמר, למה דווקא אותי? יש לי ילדים, יש לי משפחה. יש לך בעלי חיים תיאורים שהם שבעה שבעה, למה לא תשלח מהם? אם ימותו באמצע הדרך, המין לא ייכחד. אם אני אמות, המין ייכחד. אמר לו הקדוש ברוך הוא, עורב רשע שכמוך, אתה חס על אשתך, אתה חס על ילדיך, למה אתה לא מפרנס את הילדים שלך כשהם נולדים? אתם יודעים שהעורב מזניח את הילדים שלו כשהם נולדים, מפני שהם נולדים לבנים, והוא בטוח שזה לא שלו, משום שהוא רואה שהוא שחור, הם הופכים את הפלומה של הנוצות שלהם הופכת להיות שחורה רק בגיל יותר מתקדם. אז הוא מסתכל עליהם, אומר זה לא שלי, הוא מתאכזר אליהם, לא מביא להם אוכל. אז הקדוש ברוך הוא מביא להם אוכל, חוץ מכבודכם, מהצועה שלהם, באים יתושים לאכול את הצועה שלהם, והם אוכלים את היתושים, וככה הם חיים. משהו מדהים. אז אומר הקדוש ברוך הוא לעורב, אתה שקרן, אתה חס על הילדים שלך, למה אתה לא מפרנס אותם? מתברר שכל פעם שהאדם רואה איזה מום במישהו אחר, כמו שהעורב ראה מום בנוח, לא אכפת לך מאשתי, לא אכפת לך מילדיי, אתה שולח אותי אל המבול בחוץ, אני אתבע מה יהיה איתי אחר כך? שקרן, אתה לא דואג לא לאשתך ולא לילדים שלך, אתה אכזרי, ולכן הסמל של העורב הוא סמל של אכזריות. בתורה הנשר נקרא רחמני והעורב נקרא אכזרי. ככה האדם גם כאן, אם הוא רואה חסרונות במישהו אחר, אומר הבעל שם טוב, החיסרון הזה נמצא בך. שמע השם כל יהודה, כל יהודי, שהקדוש ברוך הוא ישמע את הקול של היהודי וייתן לו הזדמנות שנייה, מוריי ורבותיי, הזדמנות שנייה למה? לזהות מי אני ומה אני צריך לתקן? איפה החיסרון שלי? איפה הטעות שלי? איפה הבלוף שלי? אבל זה עדיין לא נעצר כאן. בהתחלה, כשברא הקדוש ברוך הוא את הבריאה, כולם היו בנים חביבים שלו. אחר כך, העם היהודי הפך להיות בני בכורי ישראל. למה? משום שהוא הלך לפני מתן תורה והוא רצה לתת את התורה לכל אחד מאומות העולם והם לא רצו לקבל, הוא נתן להם הזדמנות שנייה והם לא רצו לקחת. אז הם הפסידו. גם התורה היא סמל של הזדמנות שנייה שהקדוש ברוך הוא נותן לעולם כולו, לאדם וכולו. מה הייתה הסיבה שהם הפסידו? מה היה נקודת ה-DNA הטעותית שלהם שהם לא קיבלו את התורה שרצה הקדוש ברוך הוא לתת? זה מכיוון שאברהם אבינו וכולנו, אנחנו אנשים טוטליים. החסידות קוראת לזה, יש אנשים ישרים ישירים ויש אנשים עגולים, עיגולים קוראים לזה. יש עולם היושר ויש עולם העיגולים. מהו עולם היושר? יושר זה דוגריות, לא דוגריות מעליבה, אבל זה לשים על השולחן. יושר זה יושר פנימי שאתה יודע להגדיר מי אתה ומה אתה, זה יושר. ויש אנשים שחיים בדמיונות ובשקר. הם לא יודעים מי הם, הם לא יודעים מה שמם, הם גם לא יודעים מי זה שעומד, והם חיים בבחינת הפסוק שבתך בתוך מרמה, שקר ועוד שקר ועוד שקר ועוד שקר ועוד שקר. אבינו אברהם, את כל העולם יכל לקחת על כתפיו, לקרב את כולם באהבה גדולה. פתאום את בן אחיו הוא לא מסוגל לקרב, את לוט הוא לא מסוגל, הוא שולח אותו. ראיתם את החבדניק הכי גדול בעולם, שיש לו בית חבד הכי ראשון בעולם, וכשיש לו קרוב משפחה הוא אומר, תעשה לי טוב, אלוף מפה. זה לא נשמע טוב. למה סילקת אותו? למה גירשת אותו? התשובה היא, לוט כל כך הרבה זמן נמצא עם אברהם, הולך איתו יד ביד, צועד איתו במדבר, בעיר, בארץ ישראל, במצרים, ואחרי הכל, הוא רואה את הקדושה של אברהם, הוא רואה את הצניעות של אברהם, הנה נא ידעתי כי אישה יפה מראה את, הוא יודע שאברהם אפילו על אשתו לא מסתכל, מצד קדושה. ואז מה לוט מחפש? אני רוצה ללכת לסדום. אני לא צריך להסביר לכם מה זה סדום ועמורה.
המקום הפרוץ ביותר בעולם, עד היום זה הסמל בביטוי, המקום של הפריצות הכי גדולה. אתה גר בבית של אברהם אבינו, אתה רואה מה זה הכנסת אורחים. למה בחרת ללכת לסדום שהם לא יכולים לתת שקל לעני? למה לשם דווקא? החינוך שקיבלת, לא הפנמת, כלום, אפס. אומר אברהם אבינו, אדם כזה שנמצא במחיצתי, הוא רואה מה קרה עם שרה, אחותו, והוא שותק, הוא רואה שפרעה רוצה לקחת אותה, הוא רואה מה זה צניעות, הוא רואה מה זה צדקה, הוא רואה מה זה חסד, ולא יפנים כלום. תעשה לי טובה, לך מפה. אין לי מה לעשות איתך, אני לא יכול לקדם אותך לשום מקום, אתה לא מפנים שום דבר. זה הולך ומתקשר ביחד עם הבעייתיות של אומות העולם. למה הם לא קיבלו את התורה? מה הייתה הבעיה שלהם? לא היה להם טוטליות. אברהם אבינו היה איש טוטלי. כן, לא, מותר, אסור, טוטלי, אתה מחובר לאלוקים? אז כל החיים מאוד ברורים לך. זה דינו מוות, זה דינו חיים. לוט, לוט היה איפה שאנחנו לצערנו נמצאים היום. הוא שר הלוט מעל פניו של לוט. לוט זה, זה, זה בעברית כיסוי, כיסוי. זה בן אדם מעולם העיגולים, מעולם השקר, מעולם הרמייה, מהעולם שצדקה כן, אבל לא. כן, אתם ראיתם איך הוא הכניס את המלאכים? מיד הביא אותם אליו הביתה. אז תגיד לי, למה באת לפה לאלוקים אדירים? מה באת לפה למקום של שונאים עניים? למה באת לפה? למה הלכת למקום הפרוץ אם אתה כזה איש צדיק? התשובה היא, זה בן אדם שלא מפנים, זה בן אדם לא טוטלי, זה עולם, אדם מעולם העיגולים. הוא הכל ככה, עיגולי פינות כל הזמן. אומר אברהם אבינו, זה לא מתאים לי. האומות לא יכלו לקבל את התורה, מוריי ורבותיי, הם לא יכלו להכיל אותה, כי התורה שלנו היא אבסולוטית. התורה שלנו היא לא נצרות. הנצרות אומרת, המסכן הוא הגיבור והוא הצודק. אז אנחנו היינו המסכנים בשמחת תורה, אז ביידן איתנו. עכשיו הוא חושב שהחמאס הוא הצודק, מכיוון שהוא המסכן. אז אין אמת אבסולוטית, אין צודק ולא צודק. אצל אברהם יש, אצל לוט אין. אז ביידן זה לוט, ואברהם אבינו זה אנחנו. ואנחנו צריכים להבין את הנקודה הזאת במהות, להבין את הנקודה הזאת, שכשאתה רוצה להגיע להזדמנות שנייה, ולא תהיה הזדמנות שנייה ללוט, אין הזדמנות שנייה. אם אתה קופץ ופוסח על כל הסעיפים, ואתה לא מפנים, אז הזדמנות שנייה לא תהיה. אלוקים נותן הזדמנות שנייה למי שלומד, למי שמתקרב, למי שקולט את המסר. והקדוש ברוך הוא נותן לנו בדורנו הזדמנות שנייה, מה שהוא לא נתן בדורות עברו. אתם יודעים למה? במשך הדורות היו הרבה אנשים שעשו טעויות. אתם זוכרים את הסיפור על 400 נביאי הבעל בהר הכרמל? אתם זוכרים את המתייוונים שהם היו רוב העם בזמנו? אנחנו זוכרים עוד סיפורים מהתנך, מהמדרשים, מהגמרא, מכל התקופות שלנו כעם היהודי, היו הרבה מאוד אנשים. היום הם באים לעולם עוד הפעם. הם באים לתקן עצמם, הקדוש ברוך הוא נותן להם הזדמנות שנייה. כי היום בדור שלנו, זה הדור של ההזדמנות השנייה. זה הדור שלפני ביאת משיח, הקדוש ברוך הוא נותן עוד ועוד אפשרויות, עוד ועוד אופציות. הוא פותח את כל האופציות שוב ושוב. אתם יודעים שיש ברכה מיוחדת שהגמרא במסכת ברכות אומרת, שכשאתה רואה מלך ממלכי ישראל, אתה צריך לברך ברוך שחלק מחוכמתו ליראיו. אין לנו היום מלך כזה. כשאתה רואה מלך עם מלכי אומות העולם, אתה צריך לברך ברוך שחלק מחוכמתו לבשר ודם. שימו לב להבדל. ההבדל זה אותה ברכה, רק כאן זה יראיו וכאן זה בשר ודם. זה ההבדל. ההבדל, יראיו זה אלה שדבוקים בו. אנחנו בזמן הגלות נמצאים היום במצב שהקדוש ברוך הוא מצד אחד לא נותן לנו את השכר כמו שהוא הבטיח בתנך, אם תתנהגו טוב תקבלו,
מצד שני הוא גם לא נותן את העונשים כמו שהוא היה נותן בזמן שהיה בית המקדש קיים. זה לא השכר ולא העונש. למשל, יש חטאים מסוימים שכתוב שבן אדם חוטא אותם, הוא לא עובר את גיל 50, הוא לא עובר את גיל 60, עונשי קרת, מיטה בידי שמיים, רחמנא ליצלן. אומר האדמו"ר הזקן באיגרת התשובה בתניא, היום אין את זה. למה אין? זה הרווח שלנו של זמן הגלות. גם לגלות יש רווח. מצד אחד אתה לא מקבל את השכר של ונתתי עשב בשדך לי ואימתך ואכלת ושבעת, אם שמוע תשמעו. מצד שני, אתה גם לא מקבל את העונשים בהתאם. למה? אתם יודעים? אומר הרבי, מפני שבדור הזה הקדוש ברוך הוא נותן לנו את האופציה של תיקון שני. זאת אומרת, הוא נותן לך אופציה, בסדר, עברת על כל הדברים שבעולם, אבל עכשיו, בגיל 60, אתה יכול עוד לנסות לשנות. יש לך הזדמנות שנייה. אז הגלות כולה במהותה היא בנויה על ההזדמנות השנייה. היא הסוד של ההזדמנות השנייה. היא נותנת את האופציה הזאת ביתר שאת, ביתר עוז, מה שלא היה בזמן בית המקדש קיים. ולכן האדמו"ר הזקן אומר, נכון, אנחנו רוצים שהגאולה תבוא מיד, אבל תיקחו בחשבון שיש גם יתרון בזמן הגלות. יש גם איזשהו יש איזשהו שכר לפעולתך, יש איזושהי מעלה בזמן הגלות, יש איזשהו עוצמה בזמן הגלות. והדור שלנו הוא באמת דור של תיקונים, דור של עוצמות רוחניות שהקדוש ברוך הוא נותן, אבל אנחנו צריכים לפתוח את העיניים. אני חושב שכבר הגיע הזמן. הרבי אמר את זה לאחד מהמקורבים הכי גדולים שלו, בשיחה אישית מלב אל לב. אמר לו, תדע לך, שבשנים האחרונות נתן הקדוש ברוך הוא 3 פעמים הזדמנויות להתחלת דגאולה שיבוא משיח צדקנו. הפעם הראשונה הייתה במלחמת השחרור בשנת תש"ח. אפילו רוסיה הייתה אז לטובתנו. המנהיגים, במקום לקבל את מתנת שמיים ולהגיד תודה, היו עסוקים האם להזכיר במגילת היסוד שם שמיים או לא. זה היה הוויכוח. והם בחרו לקרוא לארץ הזאת מדינת ישראל, ולא בשם התנ"כי האורגינלי שלה, ארץ ישראל. אמר הרבי, זה דחה את הגאולה ב-50 שנה. כי הייתה הזדמנות, אבל לא היה מספיק. הכל היה בטעות המנהיגים, זה הוטלה את זה אז. אומר, ההזדמנות השנייה הייתה במבצע סיני. אילו בני ישראל היו מאמינים שלא מהמטוסים המיגים הצרפתים או המטוסים האנגלים הם אלה שעשו להם את הישועה, אז המשיח כבר היה מגיע. אבל עוד פעם היה איזשהו בלבול והישועה נדחתה. הפעם השלישית הייתה במלחמת ששת הימים. שוב אומר הרבי, אם המנהיגים היו באים ואומרים, תתקרבו לאלוקים, תבינו את המסר, אז המשיח מזמן היה פה, אבל עדיין זה לא קרה. ואני ממשיך מה שהוא לא אמר, ואיפה אנחנו נמצאים היום? אנחנו נמצאים שוב בפני איזושהי שוקת שבורה שצריכה להיבנות. שוב אנחנו נמצאים בפני השאלה, מה אנחנו לומדים מהסיפור של שמחת תורה? מה אנחנו לוקחים מזה הביתה להמשך החיים, להמשך האומה, לתפיסת העולם? איפה אנחנו נמצאים שם? ואני אומר, 3 פעמים נתנו למנהיגים הזדמנויות והם לא עשו איתם כלום. עכשיו כבר לא תהיה להם הזדמנות. עכשיו זה אצל הידיים של העם. הקדוש ברוך הוא יעביר את זה לדעתי מהמנהיגים לעם. העם, שעל פי חסידות הוא מלשון עוממות ונפרדים, הם כאילו אנשים פשוטים, אבל מאחורי הפשטות הזאת היא נמצאת אמת. ואני חושב שכל אחד ואחד מאיתנו מרגיש את זה, הוא מרגיש שיש איזשהו נתק, שאלה שיושבים שם רואים איזה שהם דברים, משהו עקום בצורה, ואילו העם הפשוט, העם שבשדות, אתה רואה לב ישראל ער בצורה שלא הייתה כדוגמתה מאז ומקדם. ושלא נחשוב לרגע שכשאנחנו מדברים על העם, זה לא תופס מקום אצל הקדוש ברוך הוא. דווקא הפשוטים הם העוצמות החזקות, ואני אביא לזה ראיה מתוך התנ"ך. כתוב שיצחק אבינו נולד, היו אנשים שהם צחקו והם אמרו, הוא לא נולד משרה, היא הייתה זקנה.
אבל כששרה אמנו העניקה במסיבה שעשו כל כך הרבה ילדים, איזה אישה בת 90 מניקה ילדים, אז הבינו שהיא הביאה את זה, ואז הם שינו את הטענה שלהם, והם אמרו, כנראה שאברהם לא יכל להביא ילדים, אז הוא היה הבעיה, אז מאבי מלך נתעברה שרה. בקיצור, מדובר פה בטיפוסים ליצנים. מה זה ליצן? תגיד לו ככה, הוא יגיד לך ככה, תגיד לו ככה, הוא יגיד לך ככה, אתה לא יכול לצאת ממנו. זה כמו שדרן ברדיו. או בטלוויזיה, הוא תמיד יצא צודק. מה שלא תגיד, הוא יצא צודק. מה עשה הקדוש ברוך הוא? צר קלסתר פניו של יצחק ועשה אותם כמו של אברהם, ואז כולם הודו ואומרו, אברהם הוליד את יצחק. מעניין, כזה נס עשה הקדוש ברוך הוא בשביל טיפשים כאלה? בשביל אנשים שלא רוצים לראות את האמת, בשביל אנשים ליצנים, בשביל אנשים ליצני הדור, ככה קוראים להם, כן, אבל הם היו אנשים פשוטים. הפשוטים האלה חשובים בעיני הקדוש ברוך הוא יותר ממה שאנחנו חושבים, ולכן אני אומר, גם אם אנחנו ליצנים, גם אם אנחנו פשוטים, אבל בשבילנו הקדוש ברוך הוא את זה יעשה, כן. אחרי שהיה חטא העגל, משה רבינו בא לקדוש ברוך הוא ואומר, טענה מפחידה, למה יאמרו הגויים? למה הגויים יגידו, אתה לא יכול להכניס אותם לארץ ישראל? הרבי שואל באחת השיחות שלו, למה זה היה צריך להגיע בסגנון כזה? אומר הרבי תשובה, מפחידה. הקדוש ברוך הוא ענה למשה רבינו ואמר לו, תראה, העם הזה חוטא עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. אני חושב שעדיף שהם לא יהיו, היו לא תהיה, שהם ימותו. עדיף שהם ימותו. עדיף שהם לא יהיו. והם ייכנסו לגן עדן, והכל יהיה בסדר. לפחות שהם ייצאו מהעולם נקיים. מה אתה דורש בשבילהם? מה יצא מזה? הם רק נופלים כל הזמן, כל ניסיון, כל הזדמנות שנייה שאני נותן להם, הם נופלים. אז משה רבינו אומר לקדוש ברוך הוא, אתה צודק, אבל למה יאמרו הגויים? הגוי מה יגידו? אין לך כוח. וזה בדיוק מה שקורה עכשיו. ריבונו של עולם, למה יאמר החמאס, זה לא העם שלך, לכן הם נפלו. למה יאמרו הגויים? זה היום הטענה. אנחנו כבר לא מדברים היום על זכויות שלנו. אנחנו מדברים היום, אבל למה יאמרו הגויים? ריבונו של עולם, אתה צריך לעשות את הנס בשביל שהם לא יחשבו. מתברר שהטענה הזאת של הלמה היא תופסת. אני נדהמתי לראות את זה. שיש אנשים שהם יודעים שבעשרת הדיברות, למשל, כתוב כל מיני דברים, כמו שאתם יודעים מה שכתוב שם, ומפני סיבה הם נדרו נדר, נגיד שהם לא יגנבו, שהם לא ירצחו, שהם ישמרו שבת, או יכבדו את ההורים, מה שכתוב בעשרת הדיברות. וקשה להם לעמוד בנדר שלהם, והם באים לרב והם רוצים לעשות אתרת נדרים. אז באמת הרב לא יכול להתיר נדרים מהסוג הזה, שלהתיר איסורים הוא לא יכול. אבל תפסתי פעם בן אדם כזה ושאלתי אותו, אני לא מבין אותך לגמרי. אתה מאמין הרי באלוקים, אתה מאמין בשכר ועונש, אחרת למה אכפת לך בלהתיר נדר? אתה מפחד מהנדר שלך. אולי תסביר לי, כשאלוקים אומר לך זכור את יום השבת לקדשו, לא תבערו אש בכל מושבותיכם, הוא כותב לך את זה במפורש בתנך, זה לא פירוש של רבנים, זה כתוב בתורה. זה לא מעניין, אבל הנדר שלך לשמור שבת, כן מעניין. אז אני לא יודע, זה נושא לשיחה פסיכולוגית, למה האנשים מפחדים מהנדר שלהם יותר ממה שכתוב בתורה? הרי הנדר סך הכל, זה גם כן איזשהו איסור שכתוב בתורה, אז למה זה הופך להיות חמור יותר ביניהם? אבל מתברר כן, שהדעה של האדם פה למטה תופסת אצלו חשיבות יותר גדולה, ולכן הלמה יאמרו הגויים תופס חשיבות, תופס עוצמות. וזה מה שאנחנו אומרים לקדוש ברוך הוא גם כן היום. תן לנו הזדמנות שנייה, אתה יודע למה? בגלל העם, לא בגלל המנהיגים, שים אותם בפינה, אין להם סמכויות, אין להם באמת זכות, הם עברו את החזקה של השלוש פעמים והם לא יחזיקו, אבל אנחנו נראה לך מה אנחנו יודעים לעשות, ואם אנחנו לא, אז לפחות למה יאמרו הגויים? אז מה יגידו הגויים? הם אומרים את זה לצערנו הרב, זה לא היהודים האותנטיים, הם אומרים את זה. הם אומרים, זה לא היהודים של התנך, זה לא עם ישראל, הם אומרים את זה בפה מלא. הם אומרים, זה לא המדינה שלהם, כיוון שהם לא היהודים. זה מה שהם טוענים. הם כאילו דוחקים את העם היום לצד,
תתחברו חזרה לתנך, תתחברו חזרה למסורת, אנחנו לא נגיד לכם כלום. אין לנו טענות לעם היהודי השב לארצו כי אלוקים הבטיח לו את התנך. אנחנו טוענים על אותם אלה שמתיימרים להיות העם היהודי, ומעולם לא היו טענות כל כך עזות של גויים כלפי יהודים, מעולם לא. אז זוהי העבודה שלנו, הזדמנות שנייה, אני לא אומר הזדמנות אחרונה, אבל אני אומר הזדמנות שנייה, שהקדוש ברוך הוא נותן לכולנו, והחוכמה של אדם חכם זה להתעורר. כאשר אתה מספיק מבין, מספיק נבון, תתעורר בזמן. אז אני רוצה לעשות סיכום וסיום. דבר ראשון, אלוקים נותן הזדמנות שנייה רק לבני אדם ולא לפראי אדם. זה א'. ב', הזדמנות שנייה לא תעזור לעצלנים, היא תעזור לחרוצים. היא תועיל לעקשנים. היא באה לאלה שרוצים ללמוד מהטעות. היא באה לאלה שאכפת להם מאחרים. היא באה גם לאלה שבועטים, אבל בועטים בערבון מוגבל. שיש עם מי לעשות, יש עם מי לדבר, יש עם מי לקדם. היא באה גם לאלה שמפחדים. היא התחילה, ההזדמנות השנייה התחילה כבר בערס הבריאה, ללמד את האנשים לעשות תשובה, לעורר את חשבון הלב. היא באה לא כדי לגדל את הגויים, היא באה כדי לגדל אותנו, היא באה כדי לתת לנו את המבט הנכון, והיא מתגלית בזמננו בגלות, ההזדמנות השנייה, ביתר שאת, ביתר עוז, ורק מחכים לנו מלמעלה שאנחנו נתעורר. זוהי העבודה הראשונה. וכאן אני מגיע, חשובה מאוד, נקודה חשובה של סיום. יש איזו גזרה עליונה, לא יודע למה, שהגזרה העליונה הזאת היא אומרת שהאדם, הטבע שלו לברוח מהשליחות האמיתית שאותה הוא צריך לעשות. משום מה, תאמין, הדשא של השני ירוק יותר. משום מה, תמיד האדם מפרש שהשליחות שלו היא לא שלו, של מישהו אחר. ובמצב כזה הוא לא מתקדם. גדולי עולם נפלו בזה, כמו יונה הנביא. שאלוקים שולח אותו להחזיר את נינווה בתשובה, כמו שקוראים בהפטרה של יום הכיפורים, ויונה בורח, ואז הקדוש ברוך הוא מפיל אותו לים, ודג אחד, קטן, גדול, מעבירים אותו מדג לדג, עד שהוא נדחק לפינה, ובסופו של דבר הוא עושה תשובה, ואומר לקדוש ברוך הוא, אני אעשה מה שאתה אומר לי. אין אפשרות לבן אדם לברוח מהמזל שלו, מהגורל שלו, והכי חשוב, מהתפקיד והשליחות שלו בעולם. אבל נהיה חכמים, נעשה את זה בשמחה בזמן. למה אנחנו צריכים לחכות שהדגים יעיפו אותנו מאחד לשני, כדי שאנחנו נבין מה אנחנו צריכים לעשות? מדוע שלא נפנים את המסר בזמן? מדוע שלא נקדם אותו בזמן? אומר שלמה המלך בתחילת ספר קהלת, אני קהלת, הייתי מלך על ישראל בירושלים. שואלים הפרשנים, מה היה צריך שלמה לפתוח בפתיח הזה, בספר שהוא מדבר על אבל אבלים? אומרים הפרשנים, הוא רצה להגיד, אתם חושבים שאת הספר הזה כתב איזה מיואש, שכל החיים שלו היו דפוקים, ולא היה לו מה לאכול ומה לשתות? זה לא נכון. זה היה בן אדם שהיה מלך בירושלים, ובסופו של דבר הוא אומר, הכל אבל אבלים. אנחנו צריכים לקחת דוגמה ולהבין, כל הניסיונות שלנו והבריחות שלנו לא יועילו לנו. גדולים וחכמים מאיתנו ניסו לברוח ולא הצליחו. אז בוא נפסיק לברוח. בוא נתחיל לעשות מה שהקדוש ברוך הוא נותן. ולסיום אני רוצה רק לומר, שיתברר שהזדמנות שנייה הקדוש ברוך הוא נותן גם לעתיד לבוא. כתוב שלעתיד לבוא יבואו הגויים ויגידו לקדוש ברוך הוא, למה לנו לא נתת תורה? אתם זוכרים שהוא רצה לתת להם תורה והם לא רצו לקבל, כי הם היו לא טוטליים. עם ישראל ידע מיד להגיד בטוטליות נעשה ונשמע, והם לא. אבל הם שוב באים, ושוב הקדוש ברוך הוא נותן להם את האופציה, והוא נותן להם את מצוות סוכה, ואז הוא מוציא את חמה מן הרתיקה, ואז חם להם מאוד, והם יוצאים מהסוכה, אבל הם גם כן בועטים בה.
שואלים המפרשים, הרי סוכה שחם לך לשבת בה מאוד, אתה פטור ממנה, אז מה הטענה על הגויים? אומרים, הטענה זה שהם רצו שלמות. הם אמרו לקדוש ברוך הוא, זה או שאנחנו עושים את מצוות הסוכה ב-100% או כלום. זה ההבדל בין יהודי לגוי. היהודי אומר, אז אם אני לא יכול ב-100%, אז יהיה ב-50%, אבל אני רוצה להתחבר לאלוקים, ב-50% גם שווה משהו. אבל אדם שחושב רק על האגו שלו, אומר, אם זה לא 100%, זורק את זה לפח, לא צריך את זה, זה לא שווה לי שום דבר. הוא רוצה מין שלמות מוחלטת, דעו, שאלה שזוכים לקבל הזדמנות שנייה שלמה, זה אלה שמסוגלים להכיל שזה לא יהיה שלם. אתם יודעים מה הראיה לזה? פסח שני. בפסח שני אומרים לנו תקריבו את קורבן פסח, אבל אנחנו, יש לנו חמץ בבית. ביחד עם הקורבן פסח יש גם חמץ בבית. זה לא ליל הסדר האידיאלי כמו שישבנו בתת וב בניסן בלילה, זה לא בדיוק אותו דבר, זה קצת שונה. אומר הקדוש ברוך הוא, אתה מסוגל לקבל את השונה הזה? יהיה לך הזדמנות שנייה. אתה לא מסוגל לקבל את השונה הזה, לא תהיה לך הזדמנות שנייה. אתה צריך להכיל ואתה צריך להפנים איפה אלוקים מחפש אותך. יוסף הצדיק היה במצרים, ביקש את העזרה משר המשקים, ובגלל העזרה שהוא ביקש, הוא היה עוד שנתיים בכלא, ויש אומרים 12 שנה בכלא. מה היה האשמה הגדולה שלו? וכי אסור היה לו לבקש עזרה? וכי זה לא הגיוני שבן אדם ינסה להוציא את עצמו מהכלא? הטעות שלו הייתה טעות אחת, שהוא יותר מדי דיבר. כי גנוב גונבתי מארץ העברים. וגם פה לא עשיתי מאומה, כי שמו אותי בבור. אתה טיפוס מצטדק, אתה טיפוס משכנע, אתה טיפוס מרצה, אתה רוצה להיות נקי מול כולם, אפילו מול איזשהו שר שיושב בכלא, שמי הוא בכלל? גם מולו אתה רוצה להצטדק. זה לא עובד ככה, זה לא תקין. אתה רוצה הזדמנות שנייה? אתה רוצה לצאת מהמאסר, אתה רוצה לצאת מהחושך, תהיה טוטלי. תדע מה אתה ותדע מי אתה, ותחזיק מעצמך, לא בגלל שאתה גאוותן, אלא בגלל הכוחות שנסח בך האלוקים, ואז אתה תתקדם בחיים שלך, וההזדמנות השנייה כבר לא תצטרך להזדמנות שלישית, משום שאתה כבר תשלים את עצמך בצורה הכי מלאה. אז יהי רצון מלפניך, השם אלוקינו ואלוקי אבותינו, שתיתן לעם החמוד הזה, ולעם, איך אומרים, הסובל הזה, תן לו את ההזדמנות השנייה, תן לו את השכל, תן לו את הדעת, להחליט את ההחלטות הנכונות, ואתה תראה איזה עם יקר יש לך, אבל תיתן לו. תודה רבה.